אם אתם אוהבים חופש, ים, אדרנלין, אתם רוצים ללמוד לגלוש, הנה הדברים שיעשו לכם סדר כדי שתצליחו בוודאות. דבר ראשון, אתם צריכים לראות שזה נוח לכם בלוז. אוקיי, זה הדבר הכי בסיסי, אבל משם אפשר לבנות את כל התהליך. רוב האנשים שאנחנו קחו אצלנו במועדון, עובדים מראשון עד חמישי, ואז, רגע, מתי אני יכול לבוא? או שהם באים לסשן שקיעה, או שהם באים יום שישי קבוע בבוקר, ויש להם את הפעם בשבוע שמגיעים, משקיעים בעצמם, שזה לא קשור לעבודה ודברים שהם בתכלס חייבים לעשות. אז דבר ראשון, שיהיה לכם נוח בלוז, לסדר את זה. דבר שני, אתם צריכים פשוט לעטוף את עצמכם בתוך קהילה ובתוך תהליך לטווח ארוך. לרגע שאתם מכניסים את עצמכם לתוך תהליך לטווח ארוך, המוח שלכם אוטומטי מבין שזה לא משהו שעומד להשתנות, ואתם עומדים לעשות את זה עד שאתם תצליחו. יהיה לכם את הסוויץ' הזה בראש, ואז יהיה לכם הרבה יותר קל להכניס את זה לחיים שלכם, וזה ישנה את החיים שלכם ויחבור אתכם לגולשים.